תודה, אדוני היושב-ראש. שמעתי כאן את חבר הכנסת ניסן סלומינסקי מציג את הצעת החוק ואומר שהיא תחזק את הדמוקרטיה. ואתם יודעים, ג'ורג' אורוול ב-1984 כבר כתב שבערות היא כוח, מלחמה היא שלום, שקר הוא אמת, ובאותה מידה החוק הזה שומר על הדמוקרטיה. הרי החוק הזה הוא בדיוק ההפך מדמוקרטיה, וכל אחד, כל בר דעת יודע את זה. מדובר בחוק לסילוק הערבים מהכנסת, נקודה. עכשיו, מדובר כאן כבר על ממשלה שנייה שמנסה לעשות את זה. בכנסת הקודמת היא ניסתה לעשות את זה, בכנסת הקודמת ניסיתם לעשות את זה באמצעות העלאת אחוז החסימה. לא הצליח. הערבים חזרו, ובגדול חלק אפילו אמרו באוטובוסים. אז בכנסת הזאת מנסים לעשות את זה עם חוק ההשעיה. הפעם זו שיטה יותר מתוקנת. זה לא לסלק לגמרי את הערבים מהכנסת, זה פשוט להחליף ערבים בערבים, ערבים בערבים, עד שאולי תמצאו כמה ערבים טובים, אולי הרב גבריאל נדף, אולי יוכל לייצג כאן את הציבור הפלסטיני במדינת ישראל, ואולי זה יסביע את צביעות רצונכם. אבל אתם רק חושבים שזה יעזור פה, כי חברות וחברים, ואני פונה בעיקר לחברים מהקואליציה, אתם כרגע לא יכולים לדמיין את זה, אבל הגלגל הזה מסתובב, ובקרוב מאוד זה יכול להיות מישהו מכם. ואתם יודעים מה? יש כאן אפילו כמה חברים בספסלי הקואליציה שיודעים מה זה להיות מיעוט, שהרגישו את זה על בשרם, כי המיעוטים, מה שמאפיין אותם זה שהם מיעוטים, הם יכולים להיות מכל הצדדים, והם יכולים להרגיש מה זה שהרוב מחליט להתאגד ומחליט בבת אחת כולו כרוב לחסל את המיעוט. יש כאן כאלה מכל הצדדים שהרגישו את נחת זרועו, אבל הדבר הזה הוא מאוד מאוד דינמי והוא משתנה די מהר. ומה שלא משתנה זה העובדה שנבחר או נבחרת ציבור מייצגים ציבור, כי חבר כנסת, נבחר או נבחרת ציבור לא עומדים בזכות עצמם, מאחוריהם יש ציבור, ואת הציבור הזה לא תצליחו לא לחסל ולא להעלים גם אם תנסו בכל הכוח, ואו-הו, אתם עובדים על זה בכל הכוח. אתם נגד ערבים, ואתם נגד השמאל, ואתם נגד התקשורת, ואתם נגד בג"ץ, עכשיו אתם גם נגד צה"ל והרמטכ"ל. אז יש לי שאלה אליכם, מי נשאר לייצג את הדמוקרטיה הישראלית? מי יישאר כאן כשהספסלים האלה יהיו ריקים מכל מי שלא מוצא חן בעיניכם? אז תחליטו. או 80 או 90 ביום טוב, אם ימצאו אותם חברי הכנסת שיחליטו שהם לוקחים על עצמם להדיר מכאן חבר או חברה שהציבור בחר. תודה. זה חוק שבושה אם ייכנס לספר החוקים, ואני קוראת לכם לחזור ממנו, לחזור בכם ממנו כבר עכשיו. תודה.